פרק מ"ג. ויוליכני אל השער, שער אשר פונה דרך הקדים. והנה כבוד אלוהי ישראל בא מדרך הקדים, וקולו כקול מים רבים, והארץ האירה מכבודו. וכמראה המראה אשר ראיתי, כמראה אשר ראיתי בבואי לשחט את העיר, ומראות כמראה אשר ראיתי אל נהר כבר. ואפול אל פניי, וכבוד אדוני בא אל הבית דרך שער אשר פניו דרך הקדים. ותישאני רוח, ותביאני אל החצר הפנימי, והנה מלא כבוד אדוני הבית. ואשמע מדבר אלי מהבית, ואיש היה עומד אצלי, ויאמר אלי, בן אדם, את מקום כסאי ואת מקום כפות רגלי, אשר אשכון שם בתוך בני ישראל לעולם, ולא יטמאו עוד בית ישראל שם קודשי, המה ומלכיהם בזנותם ובפגרי מלכיהם במותם. בתיתם סיפם את סיפי, ומזוזתם אצל מזוזתי, והכיר ביני וביניהם, וטמאו את שם קודשי בתועבותם, אשר עשו ואכל אותם באפי. עתה ירחקו את זנותם ופגרי מלכיהם ממני, ושכנתי בתוכם לעולם. אתה בן אדם, הגד את בית ישראל את הבית, ויקלמו מעוונותיהם, ומדדו את תוכנית. ואם נכלמו מכל אשר עשו, צורת הבית ותכונתו, ומוצאיו ומובאיו וכל צורותיו, ואת כל חוקותיו וכל צורותיו וכל תורותיו, הודע אותם וכתוב לעיניהם, וישמרו את כל צורתו ואת כל חוקותיו ועשו אותם. זאת תורת הבית. על ראש ההר כל גבולו, סביב סביב קודש קודשים, הנה זאת תורת הבית. ואלה מידות המזבח באמות, אמה אמה ותופח, וחק האמה ואמה רוחב, וגבולה אל שפתה סביב זרת האחד, וזה גב המזבח. ומחק הארץ עד העזרה התחתונה שתיים אמות, ורוחב אמה אחת, ומהעזרה הקטנה עד העזרה הגדולה ארבע אמות ורוחב האמה, וההראל ארבע אמות, ומהאריאל ולמעלה הקרנות ארבע, והאריאל 12 אורך בשתים עשרה רוחב, רבוע אל ארבעת רבעיו, והעזרה 14 אורך ב14 רוחב אל ארבעת רבעיה, והגבול סביב אותה חצי האמה, והחק לה אמה סביב, ומעלותיהו פנות קדים. ויאמר אלי, בן אדם, כה אמר אדוני אלוהים, אלה חוקות המזבח ביום העשותו, להעלות עליו עולה ולזרוק עליו דם. ונתת אל הכהנים הלוויים אשר הם מזרע צדוק הקרובים אלי, נאום אדוני אלוהים, לשרתני פר בן בקר לחטאת, ולקחת מדמו ונתת על ארבע קרנותיו ואל ארבע פינות העזרה, ואל הגבול סביב, וחיטת אותו, וכיפרתהו, ולקחת את הפר החטאת, ושרפו במפקד הבית מחוץ למקדש. וביום השני תקריב שעיר עזים, תמים לחטאת, וחיטאו את המזבח כאשר חיטאו בפר. בכללותך מחטא, תקריב פר בן בקר תמים, ואיל מן הצאן תמים.
והקרבתם לפני אדוני, והשליחו הכהנים עליהם מלח, והעלו אותם עולה לאדוני. שבעת ימים תעשה שעיר חטאת ליום, ופר בן בקר ואיל מן הצאן תמימים יעשו. שבעת ימים יכפרו את המזבח, וטיהרו אותו ומילאו ידיו, ויכלו את הימים, והיה ביום השמיני והלאה, יעשו הכהנים על המזבח את עולותיכם ואת שלמכם, ורציתי אתכם, נאום אדוני אלוהים.